היי, כאן אמיר שפר, מטפל ברפואה סינית, בפציעות ספורט ובפציעות אורתופדיות, והיום אני אדבר ואראה כמה דברים שאפשר לעשות לכאבים בברך האחורית. כלומר, הכוונה היא לכאבים שנמצאים בחלק האחורי של הברך, יכול להיות בשקע, או ממש בפיפול, יכול להיות באחד מהצדדים באזור של הגיד. כאבים האלה יכולים להופיע או ביישוב או בתפיפה של הרגל, תלוי מה הבעיה. דבר ראשון חשוב להבין ששום דבר לא פועל לבד, ובעצם כל השרשרת האחורית של הגוף משתתפת בחגיגה. ולכן אנחנו צריכים בעצם להרפות את המתח השרירי בחלק האחורי של הרגל, מכף הרגל וכמה שיותר גבוה, לפחות עד הירך והישבן, אפשר גם כמובן להגיע לגב ולצוואר. אני הולך לחלק את הסרטון לשלושה השלבים. דבר ראשון, אנחנו רוצים לעבוד לעשות קצת מוביליטי, קצת למתוח בצורה דינמית ולחמם את השרירים האחוריים של הגוף. אחר כך אנחנו נעבוד עם גלי ליסוי, ולאחר מכן אני אראה כמה מתיחות יותר עמוקות שגם יעזרו להחלמה של המקום. אז השלב הראשון הוא עבודה עם מקל שמטטה, תנועה שנקראת Good Morning. מה שאני רוצה שאתם תעשו, תעמדו עם רגליים ברוחב האגן שמקבילות בעקרונות קדימה. אני אראה את זה גם מהזווית הזאת וגם מהצד. המקל נמצא מאחורי העורף, אתם מניחים אותו ככה בלי שום מאמץ. מה שאתם רוצים לעשות זה טיפה לקפל את הברכיים, לא יותר מדי, ממש טיפול קטן. והתנועה היא כזו, כי אתם לוקחים את הישבן אחורה וחזה נשאר פתוח, גב ישר, ומגיעים ל-90 מעלות אם אפשר. מה שאתם תרגישו נמתח זה את החלק האחורי מגיד אפילס עד לישבן, ויש כאלה שרגישו את זה ממש עד הצוואר. אז המתיחה היא מתיחה דינמית, לעשות 20-30 חזרות כאלה, זה נראה כך. ב-1, להתיישר. 2, להתיישר. וככה להמשיך. אנחנו עושים את זה ואנחנו נרגיש את המתיחה בחלק האחורי של הרגל. נראה את זה מהצד. אז כמו שאמרתי, רגליים המקבילות, ברכיים טיפה מקובלות, קח אוויר, חזה מורם, ואנחנו מביאים בעצם את הישבן אחורה ואת החזה קדימה, כשהגב ישר. ועושים ככה 20-30 חזרות, רק כדי לחמם את האזור. אחרי שעשינו חימום של Good Morning, אנחנו עוברים לעבודה עם גלי ליסוי. זה לא חייב להיות גלי כזה גדול, וכל זה מגיע גלי יותר קטן, יותר צר, מה שנוח לכם, מה שמרגיש לכם טוב, מה שיש לכם בבית. אז אנחנו נעשה את זה על הרצפה, כמובן אני מראה את זה על המיטה כדי שיתנו משהו, ומה שאנחנו רוצים לעשות זה להתחיל בעבודה עם שתי רגליים, ליצור כיסוי בצורה של גלגול. אנחנו נתחיל ממש מאזור העקב, ולאט לאט אנחנו עולים למעלה, לשוק, מגיעים לברך, פה קצת מורידים את העומס כדי לא ליצור עומס ישיר, ואחר כך אנחנו מגיעים גם לירכיים עד הישבן, ואפשר גם להמשיך לגב התחתון. אחרי שעשינו את זה עם שתי רגליים, עושים את זה עם הרגל החולה, עם רגל הפצועה. נניח רגל שמאל שלי כואבת, אז פה אני מקפיד, אני רוצה גם להקפיד על רגל מתוחה, ואני עושה את העיסוי הזה בצורה יותר ממוקפדת על רגל כואבת. אותו דבר, מתחיל מאזור העקב, ממשיך, מגיע את הדרך, עובר את הדרך וממשיך עד לאזור הישבן. ממליץ לעשות 10 חזרות לפחות בכל מקטע, או לפחות 30-60 שניות על כל השוק, ועוד 30-60 שניות לאזור הערך. עבודה עם הגלי ניסוי, מזרימה את הדם, עושה כמו ניסוי, בעצם פותח את כל הרמות, את הגידים, את הפאשיה, את הרצועות, ובעצם ככה הדם זורם בצורה יותר טובה, וזה יכול לעזור להחלמה. השלב הבא הוא מתיחה עם קיר כנגד קיר, פשוט מתיחה של החלק האחורי של ה... רגל, אנחנו נשענים על הקיר, מביאים את הרגל הכואבת לאחור ומבצעים מתיחה על ידי זה שאנחנו מורידים את הכאב לרצפה, אפשר כמובן לשחק עם המרחק לפי מה שצריך. שימו לב שאני לא רוצה שאתם תעשו מתיחה מלאה ותשתברו בה, אלא מתיחות דינמיות, כלומר להגיע לבערך 80-90% מקסימום מהמתיחה שלכם המקסימלית, ולעשות פינפונים בערך 30 כאלה לכל רגל. השלב הבא הוא מתיחות יותר עמוקות באמצעות גומיה או רצועה. אז מה שאנחנו עושים זה שוכבים על הגב, מלפפים את הגומיה או הרצועה מסביב לכף הרגל, ואז כל מה שאני עושה זה משאיר את הרגל הרגלית על הרצפה כל הזמן, ומתחיל להעלות את הרגל שהיא ישרה, לא לקפל אותה. מצידי שזה יהיה לפה, זה לא משנה, לא חייבים להגיע לשום מקום, ואז ליצור איזושהי מתיחה גם עם של הכף רגל וגם של כל השרירים האחוריים פה. ושוב המתיחה פה, לא להשתהות יותר מדי זמן, אלא לעשות פניות. לא להגיע למקסימום, אלא ממש בעדינות לעשות תנועות קצת של קדימה ואחורה,
במשך בין 30-60 שניות. אוקיי, זה הטיפים שיש לי בשבילכם הפעם לכאבים בברך האחורית. זה יכול להתאים גם לכל אזור, שוקה אחורית, ירך אחורית, ואפילו גם תחתון, היות והכל קשור. תשמרו על סדר הדברים, בהתחלה חימום בגודמורים, אחר כך עבודה עם גליל עיסוי, ולאחר מכן נתיחות יותר עמוקות. בהצלחה.